הוא שהוא יערן של הקק"ל בשם רפי, ו... אתה? אני קטונתי לידו בתחומי היערנות ועצים, כל אחד בתחום שלו, והוא עוזר לי, ואמרתי את זה בהתחלה שאני באתי גם ללמוד וגם ללמד. אז בבקשה. טוב, אני אגיד לכם כמה מילים. קודם כל על הקרן קיימת, דיברו על האורנים. למזלנו, טוב שהיה אורנים, כי אם לא היה אורנים... ראיתי שנעלבת. כן, הוא נעלב נורא. כמעט כל המדינה לא הייתה נטועה. ולמה נטו אורנים? לא סתם נטו אורנים. כולם אוהבים זיתים, ואוהבים חרובים, ואוהבים אלות. אלה מה שנקרא עם עצי חורש טבעי. הבעיה שכל העצים האלה צריכים מים. אם זה זיתים, אם זה חרובים, אם זה אלונים, והצימוח שלהם מאוד לאט. ופה כשהגיעו למדינה לא היה זמן לחכות, וכל הקרקעות היו פנויות, והיינו חייבים, הקרן קיימת הייתה רצתה ליער מהר, אז החליטו לטעת אורן, כי האורן הוא גודל מהר מאוד, הוא מקבל רק את מי הגשם, הוא לא מקבל מים, הוא גדל בכל שטח, בשיפוע, במדרונות, בוודיות, בכל מקום, וזה העץ היחיד שיכל לשרוד ב... שיכול לשרוד בתנאים של החום ויובש. אז בגלל זה נטו בכל המדינה כמעט רואים עצי אורן. היום אנחנו, לא היום, זה כבר כמה שעה, זה 10 שנים אפשר להגיד, 15 שנה, שינינו את כל המדיניות של קק"ל, אנחנו נוטים יער מעורב. נוטים, הרוב זה אורנים וברושים, ואיזה 30% מהסך הנטייה הוא עצי חורש טבעי, שזה חרובים וזה אלונים, ואנחנו עוזרים לכל העצים האלה לגדול מהר. אנחנו פשוט, יש לנו שיטה שנקראים שרבולים. שמים את העצים האלה בתור שרבול פלסטיק, העץ מחפש תמיד אור, ואז הוא רץ מהר. הבעיה זה הגידול האיטי יחסית לאורנים, שהאורנים גודלים מהר, וכל העצי חורש טבעי נשארים נמוכים, ואז אין להם שמש. האורנים, גם אם אתם לא מכירים את השיטה, אנחנו פשוט בדונם נוטעים 250 עצים. עכשיו העצים הם עושים גם תחרות ביניהם, מי שמהר יש לו יותר אור, יותר... בדיוק. אז אנחנו אחרי 5, 6, 7 שנים באים לחורשות האלה ומדללים. מה-250 מורידים שליש בערך, ואז העצים הם פשוט כל הזמן, כמה שהם גדלים יותר, הם צריכים כמו בני אדם, צריכים אוכל, צריכים מים, צריכים אור, אז הם מתחרים ביניהם, ורק הגדולים והחזקים שורדים, אין מה לעשות. אנחנו מורידים את כל הדקים, את העקומים, אחרי עוד איזה 10 שנים, עוד פעם באים, עושים עוד דילול, בסופו של תאריך של 30-40 שנה, נשארים בערך 30-40 עץ בדונה, שזה העצים העבים. אבל היום, בגלל ששכללנו קצת את השיטות גידול, אנחנו נוטעים יותר מרווח. בעצי חורש טבעי נוטעים 6-7 מטר אחד בין השני, וכשהעצים גדלים אנחנו מורידים את האורנים, לא את כולם כמובן, אבל מדללים יותר אורנים, משאירים את החרובים, את כל העצי חורש טבעי. זה היערות של היום. עכשיו פה מה שאתם רואים מסביב, כל השטחים האלה לפני כ-5 שנים, כולם היו חשופים. היה רק צמחייה מעט טבעית. עכשיו, כל הגבעה הזאת, הבאנו אלונים שנעקרו מצומת המוביל, חלקם, וחלקם יערות של חורש טבעי, של אלונים, שהיו צמודים אחד לשני, ועשינו להם איזה דילול. עקרנו אותם, הבאנו אותם עם גוש, וחפרנו בורות, ונתנו להם... זה סלע? סלע, אבל רך. ונתנו להם מים במשך 5 שנים. הם ממש קיבלו בטפטוף. שזה עולה לקרן קיימת הון. השטח הזה שנתנו, זה עלה רק סתם לסבר את האוזן, כמיליון שקל. כמה? מיליון שקל, רק לטעת פה את הקטע הזה. יש, אבל עושים עם זה משהו. אנשים פשוט לא יודעים מה קרן קיימת עושה. כל הגבעה הזו שאתם רואים, כל הגבעה החשופה הזאת, כרגע זה פחות בולט, כי בין העצים... יש פה זית למטה, לא? לא למה שלמטה, אני מדבר איתכם על הגבעה ממול. שהשביל מוביל אליה. איפה השביל? אתם רואים את הבית הנטוש הזה? זה בית נטוש. זה היה פעם פה יישוב בדואי, הם התפנו, פינו אותם, המינהל, כי זה אדמות מדינה. מה שנשארו פה זה מין מאהלים כאלה, שזה לא חוקי כמובן, אבל הם עדיין יושבים פה, כי בתים עתיקים לפי החוק, מה שהיה מלפני 48,
אי אפשר להרוס. אז הם עדיין יושבים פה, והפחונים, זה כל מיני השגות גבול. כן, כן. אבל מה שאנחנו עשינו זה נתנו ממש את כל הגבעות האלה. הנה, אתם רואים את הגבעה הזו, רואים אותה יפה. במזרחית אלינו. כל העצים האלה זה עצים מועתקים. איזה יפה. אנחנו מקווה שעוד 10 שנים, כל הגבעה הזאת תהיה כמו חורש טבעי, מה שרואים בהר עצמו. אחרי 5 שנים לא צריך השקעיה יותר? אחרי 5 שנים, הם כבר 30 שלו, הם מספיק מבוססים, ואז הם יוצאים לדרך. לא, אלונים. חלק מהעצים שנתנו פה, לא רק מועתקים, נתנו גם פה איזה 2,000 עצים בגודל של 2 מטר, שגידלנו אותם במשתלות, של אלונים, כלילים, אלות. אני מקווה שעוד כמה שנים זה יהיה יותר בולט. וזהו, פה נתנו, החורשה הקטנה הזו שאתם רואים, זה נתנו את הילדים באיזה תקל של ט"ו בשבט לפני איזה 10 שנים. לא, לא, הנה, מולנו, ממש משהו מולנו. כן. כל החורשה הצעירה הזו. והשטח החשוף הוא כולו נטוע ארזים. פשוט הארזים הם גודלים נורא לאט, אז זה ייקח להם יותר זמן עד שהם... זה אקלים שמתאים לארז? אם בוא נאמר בגובה הזה זה גבולי, אבל יש לנו פה בהר החיים כמה חורשות, יש לנו כמה חורשות של ארזים שכן הצליחו. מה הגובה פה? 500 מטר, 400 מטר. זה מספיק, כן, זה מספיק. זהו. טוב. זה לבנון, כן. תודה רבה. תודה, יישר כוח לקק"ל. בבקשה. אני הזכרתי ואני שוב מזכיר שהטיילת בשכניה נבנתה על ידי הקק"ל, היום היא מתוחזקת על ידי המועצה האזורית, וגם שם בעצם הובאו עצים במקומות שהיו צריכים להעתיק, העתיקו אותם לשם. ככה, חלקם, כן, כמובן, חלקם. טוב, אנחנו נמצאים ביוטפת, אבל צריך בעצם במציאות להגיד יוטבת, כי בספר מלכים, שנייה רגע, מלכים ב', פרק א', פסוק י"ט, בן 22 שנה עמון במלכו, ושתיים שנים הלך בירושלים, ושם אישו אמו משולמת, משולמת בת חרוץ מן יוטבה. והזכרתי מקודם איזה דוקטורית, קראתי את המאמר שלה, והיא אומרת שיוטפת היא עתיקה לפחות מזמן יהושע בן נון, הייתה עיר מוקפת חומה, שגם על זה יש ויכוח כרגיל, שכן אתה שוב בית ראשון ובית שני. מי המאמר? אני אסתכל אחרי זה באוטו, אם אתה רוצה תיגש עליי, יש לי את זה כתוב שם, או בתיק, אולי פה בתיק או באוטו, ואני אתן לבדוק. גם אז היא אומרת שנמצאו פה חרסים, אני לא יודע אם היא חקרה פה או לא חקרה, כן נמצאו פה שרידים מתקופת בית ראשון, תקופה הלניסטית, וכמובן תקופה רומאית שאנחנו מדברים עליה עכשיו. ואני קופץ לתקופה הרומאית, כן? המרד הגדול התחיל בשנת 67, הטיפות שלו, התחיל כבר בשנת 66, יש תקופת נציבים בארץ, אני לא הולך יותר מדי אחורה, זה מאוד מסובך, אבל שוב, היו פה גם פגנים, גם תחילת הנצרות, גם שומרונים, גם סורים, שחלקם קוראים להם יוונים, ובדרך כלל הנציבים לא היו יהודים, והמחלוקות, שוב, בין הנציב לבין היהודים, ההתנהגות לבית המקדש, מה עושים בית המקדש, פלוס מחלוקות בעם היהודי, בין הצדוקים לפרושים, לאיסיים ולסיקירים שהזכרנו. כל זה, זאת אומרת, כל זה תרם למרד. אף אחד לא רצה מרד, אבל המרד פרץ. סיבות של הרומאים, סיבות של היהודים, בין היהודים לגויים, בין היהודים לבין עצמם. יש טוענים שהמרד התחיל בקיסריה, שהייתה עיר מעורבת, מריבה בין היהודים לבין הגויים או הפגנים שם בבית כנסת, ושם זה התחיל המהומה. בקיצור, זה לא משנה כל כך, כמובן שהשמועות הגיעו לנירון קיסר, הצבא ששולט פה עם הנציב, הנציב הסורי, לא מצליח להשתלט על ניצני המרידה, והוא מתחיל בעצם לגדול, ונירון מבין שיש לו בעיה, ולכן הוא שולח לפה את אספסיאנוס, שהיה הרמטכ"ל או שר הצבא שלו, יחד עם הבן שלו טיטוס, עם הבן שלו טיטוס, כאשר טיטוס זה לוחמה של איש צבא, הסתכלות או ראייה של איש צבא,
טיטוס הגיע עם כוחות דרך היבשה, נחת באלכסנדריה והגיע לכיוון הגליל מחוף. אספסיאנוס נחת חלקו באקו, לא הכל, כי הוא אסף גם כוחות באזור של אנטיוכיה, בטורקיה, טורקיה, סוריה, והגיע לפה צבא של 60,000 חיילים. מהים? חלקם מהים. שוב, אקו הייתה עיר מעורבת, פחות יהודית, וזה גם עזר לו, אני פותח סוגריים, אחרי המרד מסופר שמילי מרתה בנבייטוס קראו לה, הייתה מעשירי ירושלים, ראו אותה מלקטת את ההשפעה באקו. זאת אומרת, השבועים היהודים הגיעו לאקו ומשם שלחו אותם בעצם לרומא. זאת אומרת, אקו הייתה עיר פחות יהודית, ואני שוב חותך להיסטוריה, איפה הבריטים קברו את הרוגי המלכות שהם תלו בכלא אקו? בצפת. למה בצפת? לא, אז פחות בלגן מהיהודים, צפת עיר ברובה ערבית, הלוויות לא עושות בלגן. בחיפה, חלק קבורים בחיפה, אבל הרוב קבורים בצפת, זה אחד הסיבות. גם, זה הסיבה שהרומאים הגיעו לאקו, עיר מעורבת, כמו למשל, גם קיסריה, ואני מתפלא, איך הוא לא הגיע לנמל קיסריה של אורוס? אבל אקו היה נמל יותר טוב כנראה. כנראה היה נמל יותר טוב. אספסיאנוס מגיע לפה, הוא יודע ומבין שירושלים תלויה בגליל. לא הגליל תלוי בירושלים, כי הגליל זה הסם התבואה של הארץ. ומפה עולה השמן לירושלים, והיין חלקו מירושלים. הוא יודע שפה זה הכלכלי, הבסיס הכלכלי. אם הוא משתלט על הצפון, הוא יגיע ביתר קלות, ביתר קלות לירושלים. ולכן באמת הוא פונה לכיוון צפון. ועכשיו אני חוזר ליוסף בן מתתיהו. יש פה ציור של טיטוס ואבא שלו אספסיאנוס. אגריפס השני, שוב, זה גם מתאים לאקו, אבל זה שלט אז בתקופה, היה מלך מאוד חלש, אפשר גם להעביר ולראות מי שרוצה. ואספסיאנוס מבין שהבעיה שלו זה הגליל, ויוסף ומתתיהו, שגם היה בירושלים, בעצם הוא היה מצביא מאוד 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 קטן, אבל היה לו פה גדול, הוא היה פוליטיקאי גדול, יוסף, לכל הדעות, מצביא הוא לא היה, היה לו פה 100,000 לוחמים יהודים בכל הגליל. תרכז אותם, תעשה צבא אחד, מול 60,000 אתה יכול לנצח. לא. הוא ביצר כ-30 ערים קטנות. כן, מגדל וטריחה שזה ליד מגדל, ומרות, דיברנו על יישובים של הכהנים, את ריינה הוא ביצר למשל, ואחר ציפורי פחות מבוצרת, היא גם הייתה עיר מעורבת כמו טבריה, ואספסיאנוס, מה שהוא עושה, מה שדיברנו על אקו וקיסריה, הוא פונה לכיוון ציפורי, משתלט את הציפורי בלי קרב כי הם נכנעים לו, כי שוב, הפגנים יותר חזקים מהיהודים שם ונכנעים לו. ובעצם הוא שומע את השמועות שיוסף מגיע ליוטפת ומרכז בעצם פה את כל הכמות גדולה של יהודים. הוא לא גר פה? מה? לא, הוא לא היה גר פה, הוא היה גר בכפר טריחי ליד מגדל, ליד הארבל, וגם שם מאוד כעסו עליו, גם שם מסופר שהיה ריב בין אנשי טריחה ליוסף, הם זרקו אותו מהעיר, וגם שם הוא דיבר עליהם מדברי חלקות, וזה כוח אופייני לו. למה דווקא להגיע ליוטפת? תראה, אני, לפי, יש פה ציורים שקיבלתי על יוטפת. אני חושב שאני נמצא על הר עצמון, אני לפני 10 ימים הייתי על הר עצמון, עשיתי הכנה לטיול, זה דימוי של יוטפת, יכול להיות שנראית ככה, יכול להיות שהייתה הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר גדול. נראה? זה פשוט מבצר. נכון, תראה, זה ציור. או בסגנון הזה, אני יודע, אפשר לקרוא לזה ככה. תראה, אנחנו פה לא כך רואים שרידים, עוד בתקופה שכמובן העיר נהרסה. מסנבר אותך. בעצם זה שרידי החומה הצפונית, אתם יודעים, זה ממש השרידים שלה. יכול להיות שהייתה גבוהה 10-20-30 מטר, אולי כמו חומות ירושלים. קשה מאוד לדמיין בעצם איך העיר נראתה עכשיו. גם לפי, בספר של יוסף ומתתיהו הוא כותב שהיו פה כמה עשרות אלפים, ולפי כל הנתונים של כל החוקרים לא היו פה יותר מ-2,000 איש. למה בנו, כלומר באיזה תקופה בנו את המבצר? זה אחד המבצרים שהוא לפני, בשנת 66-67 הוא הכנה למרד. אמרתי, במקום שיכנס את הצבא שלו ויעשה מלחמה ישירה, הוא העדיף לבצר ערים קטנות, כאילו הוא חשב שהצבא אולי יצא, יפצל את עצמו הצבא הרומאי ויצטרך לטפל בכל עיר בנפרד.
עכשיו, זה גם הטעות, הוא חיפש ערים בצורות בצידי הדרכים, לשלוט על הדרכים. ויש צלבנים שעשו את אותו דבר. אני לא מבין מה הטעות, קרב ישיר איום תוך שעה במורים. לא בטוח, לא בטוח. מול הצוואר הוא מייל מיומן. יכול להיות, אוקיי, יכול להיות, יכול להיות, אבל הוא בכוח. מי יחל מול קרבים? בכל מקרה יש ביקורת עליו, בסדר. זה טוב שיש ויכוח. איזה, על מי אנחנו מדברים? על יוסף ומתתיהו. בכל מקרה טוענים שהוא היה מצביא מאוד קטן, מה? הוא ארגן את כל ה... תראה, הוא ארגן פה את כל היוטפה, ודאי, את כל ההתקפה. אבל הוא היה אלוף, אלוף בלוחמה פסיכולוגית אולי. ופחות בלוחמה... מה? לוחמה ישירה, כן. אני גם... באמת, בתנ״ך כתוב יוטבת בטט, אבל קשה מאוד, תגיד כמו רואים, כן? תגיד הרבה פעמים את המילה יוטבת, אתה לא יכול, לכן זה כנראה הטט הפך לדלת. שוב, יש תמונה של חייל רומאי ואל הפקעת חומה מאחורה, יש פה מגדל הסתערות בתור דוגמה. אפשר לי קצת מקדים, לא חשוב, תסתכלו בתמונות לפחות שיהיה מעניין. וזה הכלי המצור של הצבא הרומאי, יש פה דוגמה לאחד כזה. כן, בבקשה. שאני הולך לשבילי ליקוין, אני קודם שהוא שם את המסבירן, הוא עוזר לי, אני לא צריך לדבר כל כך הרבה, ואחרי זה אני משלים. פה אין מסבירן עדיין. נחמד, מצוין. נציע אותו גם. טוב. ספר מלחמות, תודות מלחמת היהודים ברומאים, שכתב יוסף ומתתיהו, פרק שביעי. כן? באיזה שפה הוא כתב את זה? סליחה? באיזה שפה הוא שואל? שפה ביוונית. אספסנוס תקף את העיר גברה וכבשה בהסתערות הראשונה. אומרים שגברה זה ריינה ליד בערי נצרת, אוקיי? בקיצור, אספסנוס הבין שהוא צריך לכבוש בעצם שיוטפת זה המבצר בעצם החזק ביותר, ומה שהוא רצה זה בעצם לכבוש מסביב ואז בעצם לקטר את יוטפת. והדבר השני למשל, אחרי יוטפת זה גמלה. גמלה גם הייתה יחסית מאוד מאוד מבוצרת כמו יוטפת. יותר קשה. אספסיאנוס היה להוט להחריב את יוטפת, מאחר שנודע לו כי רוב אויביו נמלטו אליה והיא גם מעוזם האיתן. על כן שלח לפניו רגלים ופרשים, ליישר את הדורי הדרך הררית הזרועה אבנים, שחיל הרגלים מתקשה ללכת בה ופרשים לא יוכלו לעבור בכלל. אנחנו נצא אחרי זה לכיוון הצד הדרומי, מזרחי והצפוני של יוטפת, פה זה מערב צפון, שם זה מזרח צפון. אני אמרתי, עליתי שבוע שעבר על הר עצמון, מהר עצמון יוטפת נראית ממש מסכנה, אבל אחרי שאתה יורד ועולה לפה, אתה מרגיש שיוטפת לא כל זאת מסכנה, בטח אני. טוב שיש ילדים, המדריך, מה אין לך כוח? לא, אני כבר מגיע, זה בסדר? אבל זה, לראות אותה משם, אתה מבין בעצם מה זה יוטפת. וכנראה שהיא הייתה הרבה יותר גדולה, והרבה יותר גבוהה. יש ציור של העיר, לא יודע אם פה, למטה. כנראה הייתה עיר גדולה, זה הרבה יותר מפחיד. היום אנחנו באים רואים שרידים. שוב, מי שהולך בשביל לכיוון נחל עצמו, נחל אבליים, לכיוון הר עצמון, הוא רואה מלא חרסים, זה סתם באופן כללי מדבר. המון המון חרסים. טוב, אנחנו ממשיכים לקרוא את הסופר יוסף. 4 ימים לקח להם לכבוש את הדרך. המקום היחידי שאפשר להגיע לעיר זה מפה. שוב, ואדי פה, ואדי פה ואדי מאחורה. לכן המקום היחידי שאפשר להגיע לעיר זה מצד צפון מערב. אספסיאנוס קיווה כי תוך זמן לא רב יאזלו המים בבורות העיר תיאלץ להיכנע. אך בכוונת יוספוס היה לשים לאל את תקוותו זו, והוא ציווה על רבים מאנשיו לטבול את בגדיהם במים ולטעותם על מעקה החומה. וכך לפתע ניגרו מים לכל אורך החומה. בזמן המצור בעצם הרומאים מנסים, כן, הם בונים אמצעים להבקעת החומה, בונים כמובן מגלי הסתערות, בונים פה סוללה שתגיע לגובה החומה, ואספסיאנוס בטוח שאם הוא לא יצליח להיכנס בכוח, הם לבד ייכנעו לו כי לא יישאר להם מים ואוכל.
אין פה בארות, אין פה בארות, יש רק בארות, יש אין מעיינות, בורות מים, אנחנו נגיע לבור מים, והוא קיווה שהמים בעצם יעזו ואז הם ימותו בצמא או ייקנו. ואמרתי, הלוחמה הפסיכולוגית של יוסף מתתיהו, שהוא תלה על החומה בגדים רטובים שהתעטפו המים, להראות כאילו לרומאים, יש לי מלא מים, אין לכם סיכוי לנצח אותי. שזו הייתה הגדולה של יוסף מתתיהו. אפילו המצביא נואש מתקוותו לכבוש את העיר מכוח המחסור, והוא שב ופנה לכוח הנשק. זו הייתה גם משאלת ליבם של היהודים, מאחר שעבדה תקוותם להציל את עצמם ואת עירם, בחרו למות במלחמה ולא לגבוע ברעב ובצמא. זאת אומרת, יש פה לוחמה פסיכולוגית הפוכה. מצד שני, הם לא רוצים להראות לרומאים שהם מצד אחד רוצים כבר שהקרב ייגמר כמובן, כי הם סובלים. הם מעדיפים למות מוות מהיר מאשר מוות איטי ברעב ובצמא, יותר בצמא ואשר ברעב. לאחר שאספסנוס לא מצליח, תחבולה חדשה, גיא ממערב לעיר, הגיא הזה, כן, נקיק שהגישה עליו קשה מאוד, ועל כן לא הקפידו השומרים שהציב אספסיאנוס לשמור עליו. הוא הוליך אל גיא ממערב לעיר, שדרכו שלח יוספוס לידי אנשה מכתבים כאהבת נפשו ליהודים שמחוץ לעיר, וגם קיבל מהם מכתבים ואף שפע של מזון. מוזר מאוד, כן, העיר הייתה נצורה, אבל כנראה ידע יוספוס שפתח מילות מצד מערב, זה כנראה הצד הזה לכיוון הר עצמון, שמשם הם קיבלו כנראה הספקה. אני חושב שלא אוכל ולא מים, אבל אי אפשר לדעת, כן? שהייתה עיר חסרה, הוא הורה ליוצאים לסחול בעוברם ליד השומרים להתעטף בפרוות כדי שידמו לכלבים אם יראו בלילה. אך לבסוף הבחינו השומרים בתכסיס וסגרו על הנקיק. בקיצור, הוא הבין יוספוס שהמצב מאוד מאוד קשה, ובעצם הוא הסתיר את זה. יוסף הוא הסתיר את דאגתו לטובתם, והוא אמר להם, אני רוצה את טובתכם, לא את טובתי, אבל בעצם הוא דאג מאוד שבעצם לא יחזיקו מעמד. ואני ממשיך הלאה לקרוא. יוספוס העריך שיושבי העיר המשיכו להתחנן לפניו כל עוד יחשבו שנענה להם, אך אם ירצה להשיג את מבוקשו בכוח ישים על המשמר. מלבד זאת עורר בחיים ודרחמה והחליש את להיטותו לעזוב, על כן גמר עומר להישאר, אז הפך את הייאוש שפשט בעיר לנשק בידו וקרא, עתה כאשר עבדה כל תקווה לישוע, הגיע הזמן לצאת לקרב. טוב לקנות הילה במחיר החיים, בעשיית מעשה גבורה לזכות בשם עולם אמר ועשה. הוא יצא בראש טובי הלוחמים, הפיץ את השומרים, ופרץ אל המחנה הרומי, קרא את הרות השוחחים על כל מקימי הסוללה, ושלח אש במעשי ידם. כזאת עשה גם ביום המחרת וביום שלאחר מכן, ועוד ימים ולעוד רבים המשיך ללחם ללאות. אל תשכחו שהוא כתב גם את הספר. יעלה לך זר, אבל לא. מפיך, כן. אז שוב, מצד אחד הוא הבין שהעיר הולכת בעצם להיכנע, כי המצב קשה. מצד שני, הוא... אמרתי שהוא היה פוליטיקאי, הוא מנסה לשכנע ככה, אולי נקרנה, הוא מבין שהם לא רוצים, הוא מבין שאין לו ברירה, ואז הוא אומר, טוב, אז בוא ננסה, מה שנקרא, לפני המוות האדם הוא מתעורר. טוב, חבר'ה, ואספסיאנוס בנה עוד מגדל ומעלומות וכו' וכו' וכו', ואז אני מגיע כבר ממש לסוף הקרב. באותו מעמד התבלט אחד מן היהודים, שמן הראוי לדבר בו ולשמר את זכרו, הוא היה בן שמאי. שמו היה אלעזר, וסבא בגליל היה מקום הולדתו. סבא, ההורים שלי שוב לא ידוע. הטוענים קראו לו אלעזר מן הכפר שעב באלף, ולכן הר השעבי, וטוענים שם זה כפר שעב הערבי בעין. כן, נכון. הוא, מה שהוא עשה, הוא קפץ מן החומה, הרים את ראש העיל מן קרב האויבים ונשאו בקורוח לעבר החומה. כך היה מטרה לעיר אהובים, ספג את הפגיעות בגופו הלא מוגן, וחמישה חיצים נקבו אותו. אולם הוא לא נתן דעתו עליהם, עלה על החומה, וניצב גלול עיני כל הלוחמים שהתפעלו מתעוזתו. מיד אחר כך קרא במחובה וצנח מטה בעודו מחזיק בראש העיל. קשה מאוד לדמות את זה, אבל בטח היו חומות גבוהות, אתם יושבים על השרידים שלהם. ועכשיו אני עובר על שום ומה הר האחים. אחריו הצטנות בגבורתם שני אחים. נטירס ופילופוס, מן הכפר רומא, בני הגליל אף הם. רומא מזוהה עם חורבת רומא ליד ציפורי.
גם שם נמצאה שרידי בית כנסת. הם זינקו לעבר חיילי הליגיון העשירי, התנפלו על הרומאים בתנופה ובעוצמה כה עזות, עד כי הביאו לקריסת שורותיהם והניסו את כל מי שנתקלו בהם. זאת אומרת, שתי מקרים של לוחמה, ואני חוזר בי, כן הייתה לחימה, כן הייתה לחימה, אבל שוב, זה מה שנקרא טיפה, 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 טיפה במים של לוחמת גבורה. והגרוע ביותר, שהצליחו לפגוע בחץ, בכף רגלו של אספסיאנוס. בעת ההיא פגע אחד הלוחמים היהודים בחץ, בכף רגלו של אספסיאנוס. כן? הפץ היה קל, שכן המרחק גרע מכוחו של החץ, אך הדבר עורר מומה גדולה בקרב הרומאים. למראה הדם נרעשו עומדים בסמוך לאספסיאנוס. השמועה פשטה בחיל כולו, ולוחמים רבים נטשו את המצור, ואחוזי בהלה וחרדה רצו אל עבר מצביעם. ראשון הגיע טיטוס, כי חרד לשלום אביו, ועקב כך ניסר החיל כולו, הן בשל הוקרתם את המצביע והן בשל מצוקת הבן. עם זאת נקל היה לאב להרגיע את החששות הבן ולהפסיק את המהומה בקרב הצבא. ביקש להראות את פניו לחיילים שחששו לחייו, וכך אורם להילחם ביתר שאת ביהודים. איש איש ביקש להיות הראשון שחרב את נפשו כנוקם את תקמת המצביע, ובדודיו איש את ראה בצעקות רמות הסתרו לעבר החומה. זה כמו שבעצם אתה מרביץ לחיה, כן, לדוב, עם כדור של טוטו, 22 מילימטר, אתה יותר מעצבן אותו, והאוטו רצחה. זה מה שבעצם קרה. ברגע שיוסף מתתיהו ואנשיו קצת יותר התחילו אמנם לכיוון החומות ולצאת במבצעים פעוטים כאלו לתקוף את הצבא הרומאי, ופצעו ברגל, בכף רגל את אספסיאנוס, מה שקרה, הארי התעורר מרבצו, ויאללה, הגיע הזמן לגמור את זה. ו... 47 יום. 47 יום. 47, זה באמת. לכן, יש להבין את מוטי, אני עם הזר, שאביים, סליחה, שאני לא יודע, אני קורא לו ככה, לא יודע למה, אולי בגלל המושב אני עם, סליחה, ולהבין את העוצמה, באמת, שוב, שהוא משווה את קרב יוטפת לקרב של חטיבה 188. בעצם פה אתה רואה את ההשוואה שלו. אנחנו נמשיך ללכת קצת לכיוון. איפה החומות? זה החומות, זה השרידים של החומות. השרידים של החומות. כן. זה כל מה שנשאר מהעיר, רק החומות האלה? הם הרסו את העיר עד היסוד. הארי כעס. הרס את הכל. עכשיו, יש כפר יוטפת שחזרו אליו אחרי החורבן, כאילו, שעברו לגליל, כל הנושא של סנהדרין. הוא היה באזור הזה, אני לא ראיתי, אני לא יודע איפה זה. יש פה שרידים של כפר יהודי נוסף. אבל לא פה. אנחנו נגיע לשם עכשיו, נגיע. יש פה שני מבנים ש... פה, מוקם הפריצה, לא סתם שמו פה את החרבות. שירי בסוללה שם. זה שירי בסוללה. קשה מאוד לראות, אני לא יודע אם הסוללה פה, היא למעלה, פה. אני גם מוזר לי מאוד, אני לא... קשה להבין, קשה להבין. צריך לבוא לפה עם ארכיאולוג, אני צריך לבוא עם ארכיאולוג אולי גם. קשה. אין פה... למה? זה לא היה. זה לא היה. הלכתי פה לפני. פה שנייה שלא היה נצא. זה קצת... להבין את זה. החץ הירוק לידי פה, תכף נראה לך. מה עם הבנגנית? הללי? לא, בטח מצגות. בכלל לא גבוה, אני מתפלא עליך. תשב ותעשה את זה, מה הבעיה? תשב. זה נבוא אותו בשביל הבעיה. זה היה Thank you.
דגל באיחוד תורות מהמזרח, נכון? עם חיי טבע. מה שזה הסגנון שלו היה, לסגור את הפינה הזאת גם. אנחנו בעצם נמצאים, אפשר להגיד, או בבית גדול או באזור שכונה של יוטפת. פחות שרידים של בתים בצד המערבי, הצד הבעייתי. פה יש הרבה יותר בתים, גם נמשיך לראות. מה שכתוב פה למעלה זה כתוב בתים. בתים, אמרתי בתים. פחות, הרבה יותר בטוחים בצד האחורי ולא בצד הקדמי, כאשר בחלק מהמקומות פה החומה הייתה בנויה עם הבתים. הבתים היו בתוך החומה, רואים את זה גם בתל באר שבע עוד מתקופת בית ראשון, כן? או לפנת האבות, וגם רואים את זה בגמלה, שהחומה היא חלק מהעיר עצמה. זה בתים מבחוץ או מבפנים? בתוך. החומה עברה פה למטה. בתוך. בתוך. החומה הייתה גבול של הבית. בתי חומה לא נגאלים, לא ציפו יובל. טוב, אנחנו ממשיכים בסיפור הקרב. אמרנו שאספסיאנוס החליט להיכנס בכל הכוח, להגביר את ההתקפות על העיר, כן? סידר את הצבא ממש מוכן להתקפה לפי הסדר של פרשים, כן? הסוסים מקדימה והמאחורים בחירי הרגלי, הרגלים ואחורי ממיד את הקשתים וכולי וכולי, מכונות ירי, כמו שראית לכם את התמונות שלהם. יוספוס, מישהו העיר לי, אני לא מזלזל בכלל ביוסף ומתתיהו, חס ושלום, קטונתי לידו, אני פשוט מסביר או מנסה להבין מה כותבים או מחקרים שונים עליו. אין לי שום כוונה לזלזל בו, חס ושלום, כן? עדיין, איך הוא אמר לי, הוא איחד את כל היהודים בגליל, זה גם משהו גדול, גם בימינו. יוספוס הבין את כוונת אספסיאנוס, על כן הפקיד את שמירת החומה במקומות שבהן לא נפרצה בידי חיילים, שהיו מותשים כבר וגם בידי הזקנים. העריך ששם לא צפויה להם סכנה. ואילו ליד הפרצות הציב את החזקים שבלוחמיו. ובראש כל קבוצה הציב שישה אנשים שעלו בגורל שהפיל, והוא עצמו ביניהם דשו הראשונים שהסתכנו. משיונחו מתקני ההפלה של הרומאים על החומה, עליהם לזנף ולתקוף את הרומאים על המתקנים שהציבו. יוספוס ציווה שאיש איש ילחם כל עוד כאילו אפשר עדיין להציל את העיר, ולא כאילו עבדה כבר ויש לנקום את נקמתה. ישבנה כל איש נגד עיניו וטבח הזקנים והילדים, ואת בני הנשים העומדות להיהרג במהרה בידי האויב. ירכז את זעמו על האסונות הצפויים וישפוך אותו על ראשי האשמים הרומאים. כך ערך יוספוס את שני החלקים של כוחותיו. כאשר ראו בני העיר שאינם נמנים על הלוחמים, כלומר הנשים והילדים, כי העיר מחותרת במערך של שלושה מגלי חיילים, הרימו קול זעקה מרה, כי נע אחרונה על חורבן העיר, כאילו בא כבר האסון שירו מפניהם. מחשש פן תרפה זעקת הנשים את ידי קרוביהן בלעת לחימתם,
ציווה יוספוס לסגרן בבתיהם, ובאיומים דרש מהן להחריש. והוא עצמו פנה אל הפרצה בחומה אשר עלתה בגורלו. הוא השיח את דעתו מאנשים שקרבו מקומות אחים סולמות אל החומה וציפה בדריכות למטר החיצים. זאת אומרת, הוא סגר, הוא שלח את הנשים לבתים אחורה, לא להפריע, לא להשיח את דעת הלוחמים. ובשחד דחק זו היה הקורח יועץ נאמן ליוספוס, שכן הקורח הוא אבי התושייה, כאשר מדרבן אותו הייאוש. הוא ציווה לשפוך שמן רותח על שורות החיילים שנגדו את מגיניהם. השמן היה מוכן בידי אנשיו, והם יערו לשפוך אותו מכל עבר ובכמויות גדולות על החיילים הרומיים. אחר כך השליחו עליהם גם את הקדים הלוהטים עדיין מן החימום. מעשה זה הפיץ את מערך השורות של הרומאים. מתפתלים בכאבים נוראים התגלגלו מטה מן החומה. השמן זרם בקלות תחת השריון לאורך הגוף, מראש ועד כף הרגל, וקילה את הבשר כמו אש להבה, שכן מטבעו מתחמם במרח, בגלל שמנותו מצטנן לאיתו. לכודים בשריונם וכסדתם לא היה להם מפלט מן השמן הרותח. מקפצים ומתפתלים במחוביהם נפלו מכני ההפלה. מי שהפך את פניו למלט נקל בחבריו, שהוסיפו לעלות ודחפו קדימה, ונקל היה ליהודים לפגוע בהם מאחור ולגבור עליהם. איפה סופי? סופי. כן. אנחנו מגיעים לבית הבד, לא צריכה להסביר שם על השמן. כן, היה להם הרבה שמן. מה מגדלים בגליל? חיפשתי באמת פה בית בד. יש בית בד, אני צריך להיות מושם או שם, אני כבר לא זוכר איפה. חושב שהוא פה למטה. היה להם פה בית בד, גם פה וכמו שהם אומרים על גמלה, כנראה מפה העבירו שמן לירושלים, שמן טהור. אני פותח איזה סוג של סוגריים, גם בכפר אוספיה, חוספיה, נמצא מטמון מטבעות העתיק ביותר והגדול ביותר, לא העתיק ביותר, הגדול ביותר, שנתגלה בארץ, מתחת לכנסייה שדה בית כנסת שם, ובעצם גם מטבעות שהיו מיועדים לבית המקדש. הכל היה מזרחה, דרום מזרח, לירושלים, שמן, הכל מיועד לבית המקדש. וזה בית השמן שיכל להשתמש ולהילחם נגד הרומאים ולהשתמש בו במלחמה הפסיכולוגית שלו הטובה. כן, אנחנו נמצאים שוב, אני חוזר במתחם של בית, טיפוסי ליוטפת, מקווה נמצא פה, רואים שרדי מקווה פה, יש שרדי מקווה פה. שוב, הבתים רחוקים מהצד המערבי, שהוא היותר בעייתי מבחינת הגנת העיר, ולכן הבתים לכיוון צפון, כאשר החומה בצד הזה הייתה על הבתים. הבתים שימשו חלק מהחומה. הר עצמון משמאל לנו, זה הוואדי הגדול. שוב אני אומר, הייתי למעלה, זה נראה כזה מסכן, אבל שעודים ועולים מבינים כמה קשה להגיע לפה, אותו דבר כלפי מטה, פשוט זה מאוד תלול, המדרונות פה מאוד מאוד תלולים, יחסית להרים אחרים כמו הר עצמון, ולכן גם כנראה הבחירה של יוסף לבצר את יוטפה דווקא, ולא מקום אחר. אבל למה לא לעקוף את כל העסק הזה? הרומאים. כי אצל האימפריה הרומאית, מי שמורד, עונשו מוות. אין רחמים. הוא חייב לקסח, הוא מקסח. הוא חייב לגמור על היהודים. הוא כל הזמן ישתלט על הצפון, יהרוג את היהודים. אין רחמים בכלל. או שבועים או הרוגים. והוא חייב להראות לכל האימפריה שהוא שולט. לא יכול להיות שיהיה מרד באחד מהמדינות או המקומות שהם שולטים בהם. אחרת זה ישר כמו אש בשדה קוצים. זה עובר הלאה לכל המדינות. כמובן לא כולם כמו היהודים, אבל נעוזים כמותם, אני אראה כל הם. אבל זה הסיבה. זה גם משאיר כוח רציני מאחולה, שיכול לתקוף אותם מאחולה. אלפים. הצבא הרומאי אתה מדבר. לא, היהודים. הוא עסק במגננה, ופחות בהתקפה. אומנם הוא יצא. אמרתי, הוא יצא, ניסה קצת לצד, אבל ממש במעט. הרוב היה פה במגננה. אבל כנראה, תשמע, גם להחזיק מעמד, שוב אני חוזר, זה 60,000 חיילים, ברוטו נגיד, אוקיי? מול כ-2,000 איש, נגיד לא כולם לוחמים. 47 יום, זה לא פשוט בכלל. איך יודעים שהיו 60,000? רק ממתתיהו? לא, 60,000 איפה? חיילים... יש עוד מקורות לזה? לא, 60,000 יודעים, כן, לפי הרשימות של הליגיונות שהגיעו לארץ. כמה ליגיונות היו פה? ליגיון עשירי פה. ליגיון עשירי, ליגיון 15. ליגיון שישי היה, היו כמה ליגיון שישי היה, תלוי, אבל לפה הוא גייס לאו דווקא גם צבאות מכיוון, אמרתי, מכיוון אנטיוכיה, מכיוון טורקיה. יש רישומים של הקרב הזה במקורות אחרים?
אני לא יודע, יכול להיות, אולי יצא לזוויוס? לא יודע, לא יודע משנה. שזה המקום האמין היחידי זה זה. וזה מה שקשה גם לחוקרים, שוב אני אומר. אם להאמין ליוסף או לא להאמין. יוסף בכלל כותב באחד מהספרים, באחד מהזה, שהיו פה הרבה יותר יהודים. גם פה היו כמות של עשרות אלפים יהודים, וכל החוקרים טוענים שזה לא יכול להיות. מקסימום 2,000 איש. הולכים לפי כמות תושבים לדונם או למטר, ולפי זה עושים את החישוב, שלא יותר מ-2,000 איש, וגם אחרי שהתקפצו מפה מכל מיני כפרים קטנים שהצבא הרומאי פשט, ואז הם הגיעו כאילו לעיר המרכזית שהיא יוטפת. מה זה פה? אני חושב שזה גם כניסה למקווה, אם אני לא טועה. פה בורות מקוזגה נראית דווקא כמו גת יותר. אולי גת, יכול להיות. לא מספיק חפור פה, נגיד ככה. עשו עבודה יפה, אבל לא מספיק. טוב, אנחנו ממשיכים. ונמצאת פה חברה ותיקה של המדרשה, מרכז סיור ולימוד גליל, סופי, שהיא מנהלת את מוזיאון השמן ברגבה. אסור לעשות מחירות פה, אבל כולם מוזמנים לשם. אני עוד הייתי. אשמח להערך אותך. אני עוד הייתי. אני יודעת, אני לא אמרתי לך. אז אתה מוזמן. והיא תסביר קצת על בית בד, כי היא מומחית יותר ממני לשמן, כנראה. טוב, אני בעוונותיי, למרות שבא לי עובד קק"ל מזה 35 שנה, ואני בתחום מ-87, עוד לא הייתי כאן רפי, ואני ממש לא נעים, כן, זכיתי. על תעשיית השמן בארץ ישראל אי אפשר לדבר על רגל אחת. זו תעשייה, תרבות בת אלפי שנים שהחלה באלף השלישי לפני הספירה. אנחנו מדברים על תעשייה עשירה שהשתכללה לאורך כל ההיסטוריה, אבל מה שמייחד אותה שלמרות כל ההשתכללות הטכנולוגית הזאת לאורך כל הדורי דורות מאז שהחלה עד היום, בתהליך ייצור שלה שום דבר לא השתנה. זה מה שמייחד אותה, זה מה שעושה אותה מאוד מאוד מיוחדת, שעד היום אנחנו מציגים את זה בתערוכה אצלנו. כאן אנחנו רואים חלקי בתי בד, מערה ממש אופיינית לבית בד, אותנטי. רואים כאן מתקן ריסוק שיושבים עליו בצער, אני ככה מסתכלת ואומרת, קצת רגישה לזה, יש פה את מתקן הריסוק, שזה הים, משטח הריסוק. אני רק מעריכה שזה מהתקופה הביזנטית, ואני מסתכלת ואני רואה שזה משטח ריסוק שנשאר כמעט בשלמותו. לכאן היה מחובר ציר מעץ, והיו מפעילים עליו את אבן הריסוק. מילל? לא, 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 תכף אני אסביר, זה לא שכב ולא רכב, שכב ורכב זה לתעשיית הקמח. אמרתי מלל. הממל, יותר מהמילה למולל, ממל, זה משטח הריסוק, זה הים, והממל חסר לנו פה, תוכלו לראות אותו ממש באתר שלנו, אותנטי, ככה רואים אותו מסתובב על המפרכה הזאת כאן. רואים את רואים חלקים חלקים של אומנות שאליהם היו מחוברות הקורות. אז שני מתקנים היו בתעשייה הזאת, מתקן הריסוק שהיה מרסק את הזיתים עם הגלעין, מקבלים אחרי הריסוק את הרסק ומכניסים את הרסק לתוך סלים שהיו עקלים, ואחר כך מעבירים אותם למתקן השני שזה מתקן הסחיטה. אז המתקן הסחיטה העתיק הראשון היה זה, ממש זה, מתקן קורה ומשקולות, מתקן המחבש קורה ומשקולות. מדהים, מדהים ממש באותנטיות איך שזה נראה, וחבל, חסרים לנו פה חלקים של הקורה, והממל שחסר פה. תהיה להם להוסיף. בבית ג'וברין, משלבקר במערות, כן, נכון, יש שחזור, יש שחזור. אצלנו בחצר הארכיאולוגית, במושב רגבה, אתם מוזמנים כולם למוזיאון, זה יותר, לפחות מוזיאון, יותר מרכז למידה, לראות חצר ממש של בית בד מושלם, מהתקופה הביזנטית, ממש... היינו, יש שם גם... גם בפארק הארכיאולוגי בכבוד. אני חושבת שאפילו הפנים שלך מוכרות. בכבוד, נכון, אני הדרכתי אותי. יש סרטון. אז יש לנו שם יום של חוויה וכיף, אבל באמת לא בקטע של לשווק את המוזיאון עצמו, אבל רק שתדעו שזו תעשייה עם כבוד, תעשייה שמשתמרת לאורך כל הדורות האלה, ואנחנו שמחים באמת לדעת שאנחנו חלק במורשת הזאת, חלק מהתעשייה הזאת, ממש כיף. אז מבינו היה פה בבית שני או שזה... לא, זה אחרי, זה קצת אחרי.
בימי בית ראשון, שלמה המלך כבר אז, הייתה תעשיית השמן במרכז חיי האדם, וראינו ששלמה המלך סוחר בכדי שמן גדולים, עם חיירה מלך צור, הוא שולח לו כדי שמן תמורת הארזים לבניית בית המקדש, זאת אומרת שזה היה ענף כלכלי עיקרי בארץ ישראל בתקופה של בית ראשון, וככה לאורך הדורות השתכללה התעשייה הזאת, ומה ש... מה שכל הזמן שאפו אליו זה לשכלל את מתקן הסחיטה. בהתחלה זה היה הראשון עם קורה, כמו שאמרתי, במשקולות פשוט, אחר כך החליפו לאורך דורות, השתכללו, לא, החליפו את המשקולות לכבדות יותר מבזלת, שקועות באדמה, יותר משקל, אחר כך בא הבורג, שזה גם החליף את המשקולות, נורא קשה ככה תיאורטית להסביר, אבל רואים את התהליך של ההשתכללות, ועד היום אנחנו רואים בתי בד, ועל שום מה נקרא בית הבד, על קורת בית הבד. מי קדם למי? תודה רבה לסופי. תודה רבה, בכיף. ממש לא, אבל אני אשמח. אתה דיברת על בית הבד באפתליון, קצת אתה יודע, אצלנו זה אותנטי. ממש, זה בתיאום מראש, יש לנו אתר, אפשר להירשם, וזה רק אנחנו נפנה קבוצות. תבואו, אתם מוזמנים, מדהים. לא ידעו, יכול להיות שבו התגלו עצמות של מגיני יודפת, שכנראה נזרקו בתוך מערה או בתוך קבר קבורה של כולם ביחד, אחרי שהרומאים עזבו כאן. אני אספר עכשיו את סיפור הקרב ביודפת. אספסיאנוס חשד, אנשי יודפת התמידו בלחימתם ובניגוד לציפיות החזיקו מעמד בכל התלאות, עד אשר ביום ה-47 למצור ניסה הסוללה מעל חומת העיר. באותו יום ברח אחד מני העיר אל אספסיאנוס וגילה לו כי מגני העיר הם מתי מעט וחלשים, הם מותשים מן השמירות האינסופיות ובין הקרבות הבלתי פוסקים, ולא יוכלו לעמוד בהתקפה נמרצת, וגם באורמה אפשר לגבור עליהם. הוא הוסיף ואמר כי באשמורת האחרונה של הלילה, כאשר הלוחמים מצפים להפוגה בהתקפות בשנת בוקר נופלת על היגעים, נרדמים אף השומרים. הצעתו היא לתקוף בשעה זו. אספסיאנוס חשד בדברי הארי כי ידע שהיהודים שומרים האמונים בשל רעהו ועל כורחם, ואף בשעת העינויים עמד איתן בכל ענייני החקירה ולא הוציא רגע מפיו. גם כאשר חקרו הרומאים באש לא מסר להם דבר על הנעשה בעיר, רק על מעשה בעצם השמירה. ואם זו דברי הבוגד נשמעו מהימנים, ואספסיאנוס סבר כי ייתכן שהאיש דובר אמת, וכי לא יגרם לו נזק רב, גם אם דברי איש אינם אלא פח שכוון לתמוך לו. בשעה יהודה קרבו הרומאים חרש של החומה. ראשון עליו בטיטוס ועימו דומיטוס סבינוס, אחד מהסגנים שלו, מפקד לגיון, וחיילים אחרים על הגיון ה-15. הם טבחו את השומרים ונכנסו לעיר. המצודה נכבשה, האויבים כבר סבו בתוכי העיר, והיום עלה ובני העיר המובסים לא ידעו עדיין שהעיר נכבשה, ומרוב העייפות היו רובם שקועים בשינה עמוקה, וערפל כבד שאפף אז את העיר טשטש את ראייתם של האנשים שהקיצו משנתם. ולבסוף, לאחר שהצבא כולו כבר פרץ נימה, קמו ועמדו על גודל האסון, ובעודם נטבחים נוכחו לדעת כי עירם נכבשה. והרומאים בזוכם את התלאות שסבלו בעת המצור לא ידעו חסד ולא רחמים, אלא דחקו את העם מן המצודה במדרון התלול והרגו בהם. אפילו ממי שעדיין היה בכוחו להילחם, שללו קשיי המקום את האפשרות להתגונן. דחוקים בסמטאות הצרות ומחליקים במדרון התלול, טבעו יושביו בגלי הלחימה ששפו מן המצודה. המצב הניע אפילו רבים מלוחמיו הנבחרים של יוספוס לשלוח יד בנפשם בירותם, כי אין בכוחם להרוג ולו גם רומאי אחד. ביקשו למנוע את נפילתם בידי הרומאים, נסוגו אל פאתי העיר ושמו קץ לחייהם. הרומאים היו יכולים להתפאר שסיימו את המצור בלי לאבד נפש אחת, לולא נפל אחד מהם חלל בעת הכיבוש. היה זה הקנטוריון אנטוניוס, שהיה קורבן למעשה תרמית. אחד היהודים הרבים שנמלטו אל המערות התחנן אליו שרשית לו את יד ימינו כערובה לביטחונו כדי לעזור לו לצאת מן המערה, בלי לחשוד מאומה. הושיט לו אנטוניוס את ידו, אז מיער היהודי וזכר אותו בחניתו מלמטה במפסעתו. אנטוניוס מת בו במקום.
באותו יום הרגו הרומאים את כל מי שנגלו לעיניהם. בימים הבאים בדקו בקפידה את מקומות המסתור, התנקמו במי שהסתתו במכלות והמערות והרגו את כל בני הגילים. במקור, אתה תגיד הגילאים אולי, אבל פה כתוב הגילים, פרט לעולים ולנשים. מספר השבועים שנאספו היו 1,200. מספר הנספים, בין אם נפלו בית כיבוש העיר ובין אם בקרבות הקודמים, הגיע ל-40,000, לפי דעת החוקרים זה לא יכול להיות. אספסיאנוס ציווה להחריב את העיר עד היסוד ולהעלות בה את כל ביצוריה באש. כך נפלה יוטפת בשנת ה-13 לשלטון נירון, בראש חודש בן עמוס. בן עמוס זה תמוז. וחישוב אחר זה אומר זה יולי, 20 ליולי. אתה בא למה להגיד קדיש פה או לא להגיד קדיש פה? אפשר להגיד שפה זה היה טעם קטן לרומאים למה שמחכה להם בירושלים. אני לא יודע מי סבל יותר. לכולם, לכל הצדדים. 40 אלף דיברו על כל היהודים שנהרגו במרד. כל יהודי הגליל גם יכול להיות. כל יהודי הגליל, 40 אלף. ברוב היהודים בירושלים, באזור של הבית השרוף, יש איזושהי הצגה שרצה מדי פעם, עד התיאטרונות שם, שחקנים שמשחקים את הכיבוש ואת האווירה שהייתה פה באותה תקופה. אם הזכרת את ירושלים בבית השרוף, יש הרי בית קטרוס, אז מסופר על משפחת כהנים, בעצם זה מה שנקרא... הוא דיבר על הצגה. כן, הוא דיבר על הצגה, וזה הצדוקים, ושוב, שזה גם שם, המשפחה הזאת בעצם זה חלק מהסיפור של המרד, שנחלקו האם כן לעשות המרד, לא לעשות המרד, דיברנו על זה בהתחלה, אני לא נכנס לזה כרגע. בקיצור, אנחנו... כן. כן, רציתי לשאול מה. כן. סליחה לבורות בהיסטוריה הישראלית. שום בעיה. איך ניצל להביא אותו? אני אגיע לזה עוד מעט. בשביל שמישהו אמר, אני לא מזלזל בו, אנחנו ניפרד ממנו בידידות ונעלל אותו כי הוא באמת היה זה. ובסוף אני גם אחלק לכם שיר שכתב יצחק שלו על יוספוס. יש שיר על יוספוס. אז עדיין הוא כבודו במקום המונח. הוא גם תרם מבחינת המידע ששיר... הוא היחידי ש... היסטוריון, היסטוריון גדול. את הסיור המעגלי ביוטפת. אני רוצה להתפרד מיוסף בן מתתיהו. אני לא מזלזל בו, אני לא מגיע לקרסוליים שלו, ובזכותו אנחנו מבינים קצת מה קרה פה, ובזכותו כולם מגיעים לפה, כן? ולסיים, אמרתי לו, היה פוליטיקאי, אז תבינו תכף מהספר שלו איזה פוליטיקאי היה ומה הוא מספר על עצמו. הרומאים החלו בחיפוש נרחב אחרי יוספוס, הן בגלל זעמם עליו, הן מפני שזה היה רצונו העז של מצביעם, שהעריך בהוראה למלחמה יוכרע עם לכידתו. לכן בדקו בקפידה את הגביעות ואת מקומות המסתור. אך בשעת כיבוש העיר הצליח יוספוס, כנראה הודות לכוח האלוהי אשר היה באזרו, לחמוק מדי אויביו ולקפוץ לתוך בור עמוק. השם מצדו האחד התחבר לנערה חברת עדיין, הסמויה מעיני העומדים עליה. שם מצא 40 איש מנכבדי העיר שהסתתרו שם, ואיתם מצרכי מזון המספיקים לימים רבים. המנהיגים נתנו לפועלים להילחם, ואנחנו אוכלים טוב, כן? הפוליטיקאים, לא חשוב, לא נדבר. טוב, אך ביום השלישי אני פשוט קופץ, הסגירה אותם משם מקבוצתם אשר נפלה בשבי הרומאים. מיד נכפז אספסיאנוס לשלוח שני פריביונים וכנראה שליחים, פאולינוס וגלקינוס, וסיבה להם להבטיח ליוספוס חנינה ולהאיץ בו לצאת מן המערה. מנסים לשדל אותו לצאת מן המערה, הוא מפחד כמובן לסמוך עליהם, אני פשוט מקצר, זה מאוד ארוך. והיהודים, שהבינו היהודים שהיו עמו במקום היסטורי כי הוא עומד להיכנע להפצרות, יקפרו כאיש אחד וקראו בקול. אכן מר יבקו חוקי אבותינו שקבע אלוהים אשר ברא עם היהודים נפש המזל המלך. האם כוח חפץ חיים אתה יוספוס? עד מתעצור כוח להמשיך לראות אותו היום כעבד? כמה מהר שכחת ונקרא את הרבים שלמית למות למען החירות? לשב איפה יצא שמחה למרחוק על תורתך ולשב נודע תורתך? אם אתה מצפה כי אנשים שלחמת בהם לחימה כה עזק יחרונו אותך, ואפילו אם עצתם נאמנה, האם תוכל להסכים לקבל חנינה מידם? אחי מזל הרומאים הביאך לשכוח את עצמך, שומה עלינו להבטיח את תהילת ארצנו, נושיט לך יד וחרב, אם תבחור במוות,
תבחר במוות, תמות כמצביע היהודים. אך אם תמען, תמות כבוגד. באומרם דברים אלה שלפו את חרבותיהם ואימו להרוגו, אם יסגיר את עצמו לידי הרומאים. טוב, אני קצת מדלג, ואז בעצם יש, מתחיל לשכנע אחד את השני, האם מה לעשות, והם מחליטים פשוט להתאבד. כן? פשוט להתאבד, זה לא פשוט, אבל התאבדו, כן? מי שהגורל נפל בחלקו הושיט ברצון את צווארו לחברו הבא אחריו מבני שהאמין שעוד מעט יהיה גם המצבי בין המתים שכן מתוק מן החיים נראה להם למות יחד עם יוספוס ויוספוס נותר אחרון בין אם יש לומר שהיה זה מקרה ועד ההשגחה אלוהית עם אדם נוסף ומכיוון שלא רצה להילקט בגורל ולמות אך גם לא רצה לתמת ידו בדם בן עמו אם נגזר עליו שהוא מי שישאר אחרון פיתה אותו בשבעת אמונים להישאר חיים כך יצא יוספוס בשלום מן המלחמה עם הרומאים ועם בני עמו והובא בידי ניקנור אל אספסיאנוס חלק מהרומאים כמה נחלים רצו להרוג אותו וכמה ציטוס עצר אותם לכן איתה הטיסוס את דיבם של רבים לחמול כמו על יוספוס וחלקו בהחלטת אביו להציל את חיי יוספוס היה מכריח עם זאת ציווה אספסיאנוס להקפיד ושמירה עליו כי תיוון לשלח אותו במירה אל נרון הקיסר ברומי הוא בגלל ברומא, שוב, דיבר את השפה וכנראה שהכיר אותו קצת. טוב, אחרי זה אני אמרתי שהוא היה פוליטיקאי וידע לדבר, זה קצת ארוך אבל זה מאוד מעניין, כן? אז כך הוא מדבר עם אספסיאנוס ביחידות, הוא ביקש ממנו להרחיק את כולם חוץ מאשר את בנו טיטוס ושניים ידידיו. אמר יוספוס, אתה אספסיאנוס חושב כי בן... לחדת את יוספוס, לחדת שבוי מלחמה בלבד. אך אני בא אליך כמבשר בשעות עולות וחשובות. ולולא הבאתי בשליחות האלוהים, הרי ידעתי את חוק היהודים ואת הדרך שבה יהיה למצבי למות. אתה שולח אותי אל נרון? מדוע? האם חושב אתה כי נרון והשליטים שיבואו אחרי מותו יאריכו ימים בשלטון עד בואכה? אתה, אספסיאנוס, תהיה קיסר. אתה תהיה השליט, אתה ובנך זה. חזק את השמירה עליי ושמרני עמך. שכן אתה תהיה אדון ולא רק עליי. הוי קיסר. אלא על גם ים ויבשה ועל האנושות כולה ואשר לי אני מבקש תענשני בכך שתציב עליי משמר כבד יותר אם נושא אני באוזניך את שם אלוהים לשווא תחילה חשב אספסיאנוס שאין להעמיד דברי יוספוס כי חשב עד שהוא מערים עליו ללהציל את חייו אך עת עת החל להאמין לו שכן אלוהים כבר עורר בו מחשבות על השלטון ובסימנים שונים הראה לו כי הוא צפוי להיות השליט יתרה מזאת הוא מצא כי דברי יוספוס התאמתו גם בעניינים אחרים אחד הידידים שהיו בסוד השיחה הזאת השתאה שיוספוס לא ניבא ליושב יודפת על נפילת עירם ולא חזה את נפילתו שלא בשבי. אם כך אמר, היו דבריו של יוספוס דברי אבל של איש הרוצה לשכך את הזעם שורר. על כך ענה יוספוס כי הוא ניבא לפני יודפת שעירם תיכבש ביום ה-47 והוא עצמו ייפול חי בידי הרומאים. אספסיאנוס חקר את השבויים וכל אחד בנפרד וכאשר מצא כי דברים אלה נכונים החל להאמין גם בנבואות הנוגעות לו. ואם כי לא שחרר את יוסף מן המעצר ולא התיר את כבליו, העניק לו בגדים חדשים ומתנות יקרות ערך, נהג בו בדרכי נועם, והאיר לו פנים מן היום ההוא והלאה, וגם טיטוס גילה כבוד רב ליוספוס. יש שם שנת שלושת הקיסרים, שנה אחת. שנה אחת, שלושה קיסרים. הם מקביל ליוסף פרעה. זה ופרעה, כן. זה מתאים השם גם. בקיצור, חברים. כל אחד יחשוב בדעתו מה הוא חושב על יוסף, גיבור, לא גיבור, מצביא, לא מצביא, קטונתי, שוב אני אומר, קטונתי, אבל בטח הוא ידע לדבר, והיה פוליטיקאי, ומי שאמר שהוא כן היה מנהיג, כי הוא הצליח כן לאחד את היהודים, לבצר ולהילחם נגד הרומאים, לפחות ביודפת. ולא לשכוח שבכל זאת 47 יום של קרב, גם היום זה דבר לא פשוט, שוב, כמות 2,000 מול 60,000, וצריך באמת להוריד בפניו את הכובע. מתי הוא הפך להיות יוספוס פלאביוס? אני רואה שהוא אמר לגור אצל הרומאים ואני חושב... מה זה 60,000? 60,000 זה כמות שלוקחים לגיון, כמה לגיונות היו פה? כל לגיון זה בערך 15,000, אבל לא 15,000 לוחמים, אבל מה? 6,000, 7,000 לוחמים, אני חושב. אבל היו מסביב תומכי לחימה כמו היום. יחד, לא כל ה-60,000 לחמו, אבל אתה חושב שנמצא פה צבא, אוהלים, סוסים, אוכל, זה הרבה רעש.
טוב חברים, אני מקווה שהיה בסדר ונהנה את זה. תודה רבה. תודה רבה. טרמפ עם המדריך. טוב, תודה, אני אגיד. היה כאן האדם. לא יודע, אני מתפלל בבית.